שלום לכל הנשים שיושבות בבית, והבעלים שלהם נלחמים להגן על עם ישראל. השם ישמור אתכם, השם ישמור אתכם. אנחנו עכשיו ראש חודש אדר. אני רוצה לומר לכם משהו שקשור אליכם דווקא. אנחנו בחודש אדר קוראים מגילת אסתר, נכון? למה קוראים את המגילה על שם אסתר? הרי היא לא נלחמה. מי שעשה את המלחמה באומות העולם היו הגברים. מרדכי גם עשה הרבה עבודה. למה קראו את המגילה על שם אסתר? התשובה, כי הגאולה מתחילה בנפש שלה. היא בהתחלה, במין חולשה ועייפות, כשמרדכי אומר לה שהיא צריכה ללכת למלך, אז מה היא אומרת? נקרא לכם את הפסוק. כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא למלך לחצר הפנימית אשר לא יקרא אחד אתו לעמית. ואני לא נקראתי לבוא למלך זה 30 יום. אומר לה, מרדכי, כל עבדי המלך? את, מה זה קשור לך? את מלכה. את כל עבדי המלך? לא, את לא מלכה בגלל שאת אחשוורוש בחר בך. הוא בחר בך כי את באמת מלכה. למה את באמת מלכה? כי את הבת של שאול המלך. משכמו ומעלה גבוה מכל העם. אין טוב ממנו בכל ישראל. קולע באבן מלכות השערה ולא יחטיא. זה הסיבה האמיתית. לכן הוא בחר בך. הוא ראוי לך, הוא לא ראוי לך בכלל. את צריכה... את עבדי המלך? את... ואז אסתר עושה תשובה. ומה התשובה שלה? בתלבש אסתר מלכות. היא נזכרת מי היא באמת? מי היא באמת? כשהיא נזכרת מי היא באמת, הכל כבר מסתדר. אבל כשהיא נזכרת, אז גם אחשוורוש נזכר מי היא באמת. וגם המן נזכר מי היא באמת. וגם עם ישראל נזכר מי הוא באמת. והכל מסתדר. וגם הגויים יודעים מי הם באמת. הנה איך אומר הפסוק. כתוב שכי גדול מרדכי בבית המלך, ושמעו הולך בכל המדינות, והאיש מרדכי הולך וגדול בכל עמי הארץ. נקלו היהודים בעריהם, בכל מדינות המלך. השם, גם אנחנו. הכל מתחיל בכם, יהי רצון, תלכו מעלה מעלה.